מגניב. אז לצערי אני לא מהילדים שזכרו הרבה מהמשחקים פה, אני לא הייתי בחור של טרמינל, אני בחור של ללחוץ על כפתורים, זה מה שאני יודע לעשות, וזה מאוד אירוני שאני נבחרתי להעביר הרצאה על פרופיילינג של קוד בפרודקשן, אבל זה מה שהחבר'ה שלי עשו, אז אין בעיה. אז אני אנסה להעביר לכם קצת מה אנחנו עושים בגרנולייט. הפרויקט האופן סורסי שלנו נקרא gProfiler, פרופיילר של, האמת שקונטיניוס פרופיילר, מיועד למערכות פרודקשן, לעשות את הכל באוברהד מאוד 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 מינימלי. אתם יכולים לראות את זה גם בקונפיג ימלס שלנו, אם אתם רוצים להתקין את זה. הדבר הזה הוא אופן סורס, הוא בחינם, אנחנו משתמשים בו בבקאנד שלנו ב-100% על 100% מהזמן, ואנחנו מפתחים אותו גלובלית לכולם, כך שיוכלו להשתמש בזה כדי לשפר את הקוד של עצמם. אנחנו הוצאנו מזה שיפורי פרפורמנס די מטורפים. כמו שאתם רואים, נגמר לי הסשן, אבל כמו שאמרתי, אני גם יודע ללחוץ על כפתורים. זהו. אז ככה סתם בשביל ההרצאה הזאת, מה עשינו כדי ככה להדגים איך זה נראה? יש לנו פה איזה סביבת דמו, יש פה איזה 5 מכונות, הן מריצות איזה 120 בקשות לשנייה כל אחת, חוץ מאחת שכבר, מה שנקרא, עשינו לה שיפורים כדי שנוכל לראות את כל הדברים. ואפשר לראות שחוץ מזה, מבחינת פרפורמנס, הן יחסית די דומות, מבחינת latency, אחוזון 90, חציון, כל הדברים שאנחנו בעצם עוקבים אחריהם בפרודקשן. זהו. עכשיו, מה עשינו פה ככה כדי לעבור על הדברים? אז בואו שוב נחזור. ולמעשה התקנו את הפרופיילר על, במקרה הזה, אחת מהמכונות, וקראנו לזה B4. עכשיו, בעתיד יהיו פה הרבה הרבה יותר דברים, למעשה השקנו את הפרויקט הזה לפני איזה 3 חודשים, אז זה לא ה-core product של החברה, החברה בכלל עוסקת באופטימיזציה של compute, של שרתים, היה פה מישהו שדיבר על דאטאבייסים, אז לא בדיוק, אלא compute בכללי. מה שאנחנו יכולים לראות פה זה בעצם את התוצר של מה קורה בזה. כרגע יש last hour, יש last 24 hours ו-last week, אבל בעתיד אנחנו מן הסתם נוסיף את זה ברמת רזולוציה של דקות וכאלה, כך שגם אם יש איזה אינסידנט שרוצים להתמקד בו, אז אפשר לעשות את זה, ויש comparison קצת יותר חכם ממה שאני אעשה פה. עכשיו אפשר לראות את המכונה שלנו עם כל הפרוססים שרצים עליה. אני אראה את זה קצת על איזשהו קוברנטיס קלאסטר, אז אפשר לראות שהתקנו פה את זה על כמה נודים, אפשר לראות שחלקם מריצים פייתון, חלקם מריצים גו, חלקם מריצים C++ או נוד וכולי, ובעצם אנחנו יכולים לראות איזושהי אגרגציה של כולם, או לעשות, להתמקד בקונטיינר, סרוויס ניים, כל מיני דברים בסגנון הזה, סתם אם מעניין אותנו, או לפי פרוססים וכולי. עכשיו, למה הדבר הזה למעשה מעניין מבחינת המשתמש, או הדיבלופר, או ה-SRE וכולי? בגדול, סתם אם נתמקד, אז אפשר לראות ממש איזה פונקציה עולה לנו כמה זמן ב-CPU, זה למעשה sampling profiling, זאת אומרת, אנחנו בודקים בפריקוונסי מסוים, איך נראה ה-call stack, קוד שלנו, לעומת קוד לא שלנו אפילו. יש פה דברים שהם add to cart, שאפשר לראות שזה קצת אולי יותר דומה לקוד שהמפתחים שלנו כתבו, אבל יש פה מלא דברים שאם נעשה זום, אז אולי מישהו גם יראה. והם לא מהקוד שלנו, ואנחנו יכולים לראות איפה באמת מתבזבז הזמן. אז אפשר לראות שיש פה קריאה ל-requests וכולי וכולי, ובסוף אנחנו בעצם יכולים להבין מזה איפה ה-CPU שלנו מבזבז זמן, לאן הוא הולך ואיפה היינו רוצים להתמקד. אז אפשר לראות בפרויקט לדוגמה שעשינו פה, יש לנו איזה async IO של פייתון, למעשה שרת שמקבל את ה-requestים האלה, כמו שכבר ראינו, עושה כמה פעולות ומחזיר תשובה. אפשר לראות שיש פה כדוגמה מנוונת הרבה מאוד open connection, אפשר לראות את זה ככה. עכשיו, במקרה הזה, כדי לשפר את זה, קצת רימיתי והתקנתי גרנולייט, אז אפשר לראות גם מה קורה אחרי שאני מתקין גרנולייט סתם על השרת הזה. כמובן, דוגמה מנוונת, אבל כבר נראה שמן הסתם הורדנו שני דברים. אחד, זה כמות הסמפלים ירדה. כי למעשה עכשיו יש פחות CPU. הדבר השני זה שאפשר לראות שבמקום לבזבז שליש ב-Open Connection אנחנו מבזבזים רבע, הדבר הזה מן הסתם הולך למקומות אחרים, כי אין לנו בדרך כלל מספיק CPU כדי לטפל בכל הטאסקים ברגע נתון. אז ככה זה מאפשר לנו את הדברים, ואם אני אפילו אקצין ואלך לפלטפורמה של גרנולייט,
אז אני יכול לראות שעל המכונה שהתקנתי עליה גרנולייט, יש לי בסך הכל איזה 35% cost reduction potential, אז זה ככה גם דרך שלי להראות לכם מה בעצם אנחנו עושים. אבל בגדול, את הדבר הזה אנחנו מריצים 24/7 על המכונות backend שלנו, הדבר הזה לוקח פחות מ-1% CPU, ואנחנו יכולים ממש להבין בכל רגע נתון איפה הולך הזמן, על מה אנחנו צריכים לשפר, ואיפה אנחנו צריכים להתמקד כדי לשפר גם את המערכת ללקוחות שלנו. עכשיו, אם היה לי איזשהו אירוע שהייתי רוצה להתמקד בו, אז מן הסתם זה גם יהיה השלב הבא, ואפשר לראות שבסוף לא הכל פה חלק כמו למעשה במערכת פרודקשן אמיתית, ואולי בעתיד נרצה להתמקד באזורים האלה. תודה רבה.